את אורח החיים היהודי באותן מדינות, לשמור על המקומות הקדושים ועל בתי הקברות. ואני רוצה, הרב, את ברכתך, אני בשבוע הבא נושא עם ראש הממשלה לאום. אני רוצה לתת ברכתך. שיהיה לכם הצלחה. מה שאמרת עכשיו... יצא כבוד לישראל. תודה, תודה. ואני אומר לך, מה שאמרת עכשיו, חיזקת באמת אותי. להיות שם בגאון, כשר החוץ של מדינת העם היהודי, והדברים שבאמת אמרת, אם הייתי צריך מה שנקרא, בדיוק עכשיו ישבתי לכתוב את הנאום ואת הדברים, אז באמת אני ככה גם אשאב ברשותך ממך, באמת עוד יותר להיות בגאון, באמת עם העם היהודי, את הדברים האלה, ואתה יודע, אנחנו, כבוד הרב, נמצאים בהמון אתגרים, אני חושב שהמשפט הכי מתאים, זה שלוש ברוך הוא עוז לעמו ייתן, חז"ל אומרים עוז זה התורה. זה כתוב בחז"ל. אני גם למדתי כבוד הרב. אז אנחנו באמת צריכים מצד אחד להיות חזקים, כי זה רצון שלנו מצד שני נברך בשלום, וזה באמת גם, אני חושב שזאת הברכה גם לקראת השנה החדשה באתגרים.